דיסק הזה זה שיר שכתבתי, שכתבו לי יותר נכון. אני פשוט רק עזרתי לה לכוון מה אני רוצה שיהיה. לאבא שלי חלה במחלה לפני 3 שנים, ברוך השם הוא ניצל. אז כתבתי שיר, ובמסיבת הודיה אני שרתי לו את זה. אבא, זה נכון שהמסע הזה בודד ולא בטוח. לא, אל תפחד, אני תמיד נשאר איתך. אהבה כזאת כמו בלב שלנו מספר את הכל על מי שאני בזכות מי שאתה. ועכשיו אני יודע, ואולי אתה שומע, ואלוקים רואה אותך, שומע אותך מכל רע. והתפילות עפות ברוח, מחפשות מקום לנוח. ועכשיו אני יודע שהוא שלח אותך אליי. הכאבים שלך הפכו שלי בדרך, והפחדים שלך הם גם שלי היום. ויש המון דברים שאני עוד לא יודע. הלוואי ויכולתי לפתור את הכל. ועכשיו אני יודע, ואולי אתה שומע, ואלוקים רואה אותך, שומע אותך מכל רע. והתפילות עפות ברוח, מחפשות מקום לנוח. ועכשיו אני יודע שהוא שלח אותך אליי. תפילתך היא מנגינה.